יפה. עכשיו לדוגמנית אסתי גינסבורג, רק בת 19, וכבר ברזומה שלה בקרוב הופעה בסרט הוליוודי. בן מיטלמן פגש אותה. בגיל 19 אסתי גינסבורג כבר מנהלת שגרת חיים של לקפוץ מניו יורק לצילומים בישראל, ולא להפך. הפנים שלה נבחרו הפעם לקמפיין של רשת הבשמים אפריל, אבל הראש במקום אחר. ג'ואל שומאכר, במאי שחתום על שני סרטי בטמן וגם איבד לקולנוע את הלקוח ועת להרוג של גרישם, בחר בגינסבורג לשחק בסרטו הקרוב, עיבוד לספר בשם 12 על צעירים במנהטן שמשתמשים בסמים. ניסיון במשחק אין לה בכלל, לשומאכר מסתבר זה לא הפריע. האמת היא שלא ציפיתי על ההתחלה בכזו רומה, והלכתי פשוט לאודישן בשביל לצבור ניסיון ובהכרח לקבל את התפקיד. וקראו לי שוב, ובסופו של דבר אמרו לי שקיבלתי את זה. גינסבורג היא הדוגמנית הישראלית השנייה שמעניינת את הוליווד אחרי גל גדות שכבר הצטלמה לסרט מהיר ועצבני 4 שיצא ממש בקרוב. בתחילת השנה גינסבורג בילתה 3 ימים על החוף בנפולי והצטלמה למגזין בגדי הים של ספורטס אילוסטרייטד. לא צריך בעולם האופנה יותר מזה כדי להפך לאייטם בינלאומי. בן דוד שלי אמריקאי, הוא בצבא אמריקאי, והוא התקשר אליי להגיד לי מזל טוב כי הייתה לי יום הולדת, ומה שכל החיילים רוצים שאני אבוא לבקר ושהם לא מאמינים לו שאני בדודה שלו, וזה כיף כי אני לא הייתי מודעת לכמה שזה גדול שם, ופתאום אנשים כאילו מתייחסים, אומרים כאילו שהיא זה ספורטס אילוסטרייטד מודל. את אומרת, הם לא מציקים לך פפראצי שמה כמו באותה תמונה? ממש לא. אני לא רוצה לדבר איתך על התמונה הזו. התמונה עליה אסתי לא רוצה לדבר, היא זו בת צולמה במועדון בניו יורק מעשנת סיגריה לצד השחקן זק ברף, כשהוא מחזיק בידו ג'וינט של מריחואנה. הכל מעולה. אברהם, הכל טוב, לא לגעת. בימים הקרובים גינסבורג תחזור לניו יורק ותתכונן להרפתקה הקולנועית. גם לה קשה להעריך איך תתמודד עם הצילומים, אבל יכולה להתנחם בכך שלפחות נשות ישראל בניגוד לגברים לא משובצות לתפקידים של טרוריסטיות.